אין בעיה. סדר? זהו, אני אעשה. טיפ שהיית נותנת מניסיונך לנערה אישה בראשית דרכה להגשמה עצמית. כל התחלה לא פשוט, אבל אם נהיה עם ביטחון עצמי, אז תמיד אפשר להשיג דברים גדולים. הייתי אומרת לה שתבדוק עם עצמה בכל שלב בחיים מה הכוחות שלה, מה היכולות שלה. תעשי את מה שאת אוהבת על הצד הטוב ביותר, באהבה, בנחישות. הטיפ שהייתי נותנת הוא להאמין בעצמך, לא לפחד מכישלונות, כי בסופו של דבר הם אלו שסוללים לנו את הדרך. לנסות, להעז, ככה רק תגיעי לפסגה הכי הכי גבוהה שתגיעי. אין גבולות, לא לך, לא לחלומות שלך, לא ליכולות שלך, לא למגבלות. מה שאת רוצה, מה שאת חולמת, זה מה שתעשי. מה היו השיקולים המרכזיים לבחירתך בהחלטה האמיצה שלך? קודם כל, החזרה לחיים. זה היה הדבר הראשון ש... רציתי, וזה היה אחד השיקולים המרכזיים, להמשיך להיות אישה בכוחות עצמה. מה היו השיקולים המרכזיים לבחירתך בנתיב המקצועי שלך? אבא שלי נפטר ממחלה מאוד מאוד קשה. מחלה מסתורית, קשה, שלא כל כך ידוע אז מה היא. רציתי לדעת בעצם מהי המחלה הזאת, ממה היא נגרמת, איך אפשר בעצם לרפא אחרים. אהבה לילדים, אהבה לזולת, הענקה, כמו שאני נתתי, כך אני קיבלתי. תמיד חשבתי שכדי שבית הספר יהיה מקום טוב יותר, צריך לראות את הצד שלנו, התלמידים. היה לי חשוב למצוא מקצוע כזה שיאפשר לי פניות להשקיע בחיי משפחה, בזוגיות, בהורות. נאנג לנאנגן כיתה אסנן לנג, אצאי צאנן זנג זלין זונין, נלול תדי די דינגי. מה התכונות הנדרשות מבחינתך שמובילות להצלחה? קודם כל אהבה, אכפתיות, נתינה. התכונות שאני חושבת שלי היו זה... לא הקשבתי לרעשי רקע, לא הקשבתי לתכתיבים של כולם. אסרטיביות, הרבה אמונה במה שאני עושה, במה שאני יודעת, במה שאני מבינה בו. וכן, לפעמים אני מבינה יותר ממך בתחום המקצועי שלי. קודם כל הרצון, היוזמה, הנחישות. האהבה לדבר. תודעת שליחות, הידיעה שאני לא בטעות במקצוע הזה, שנבחרתי אליו, שיש לי מה לעשות בו, שיש לי מה לתרום בו. היכולת להקשיב, לעבוד בשיתוף פעולה ולסחוף אחרייך אחרים. אם את רוצה להצליח, את תצליחי. תאמיני בעצמך, תהיה אסרטיבית, ותמיד תתקדמי, תלמדי, תשבי גבוה ולמעלה. אל תעצרי במקום, ואל תתני לאף אחד להוריד אותך.